אבותינו, צהריים טובים. אנחנו נלמד היום על מעשר כספים. האם מעשר כספים זה חיוב? חיוב מן התורה? חיוב מדרבנן? מידת חסידות? מה? עוד פעם? זה המסקנות, אבל כן. בסדר, אבל השאלה אם אפשר לנקות מס הכנסה בהוצאות, אדם מרוויח 10,000 שקל, הוא צריך לתת 1,000 שקל, או זה לא בדיוק ככה החשבון. האם מותר להשתמש במעשר להוצאות הילדים? ברוך השם, יש לי 7 ילדים וחצי, זה עולה כסף. האם אני יכול להשתמש במס הכספים שלי לטיפול בילדים שלי? כן. אז ככה, אלה פה, אם אני בצבא, מקבל מלגה מהצבא, או מקבל, לומד בישיבה, מקבל מלגה מהישיבה, או מקבל מכיס מהורים, אני חייב לתת מס הכספים או לא? אלה הם השאלות. אנחנו קודם כל נתחיל באמירה ברורה שהעניין של מעשר כספים הוא דבר מאוד מאוד יסודי בעם ישראל. וזה התחיל עם אברהם אבינו, שאחרי מלחמתו עם המלאכים, אז הוא ברוך אל עליון השם מיגן צריך בידיך, ככה אומר לו השר של ירושלים, ויתן לו מעשר מכל. משה אברהם אבינו נותן לו, הוא היה כהן לאל עליון, הוא נותן לו מעשר מכל מה שיש לו. ואנחנו רואים את זה גם אצל יעקב אבינו. כשהוא מתפלל לשם מדברה, הוא אומר, אם אני אחזור בשלום מלבן, אז הבית הזה יהיה בית אלוהים, וכל אשר תיתן לי, עשר עשרנו לך. יש אפילו לומדים מכאן לתת פעמיים מעשר, לתת חמישית. אנחנו גם רואים שמעשר הוא מיסודות היהדות, שהחקלאים חייבים לתת מעשר ראשון ללוי, מעשר שני בשנה שלישית ושישית לעני, ועוד הרבה דברים, לקט, שקרה, פאה, עוללות, הרבה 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 מתנות לעניים. כן, אנחנו רואים שברור שביהדות המעשר הוא משהו מאוד מאוד יסודי. אמנם, אין מצווה מפסוק שכתוב אצל מה שאברהם אבינו עשה. אין מצווה ממה שיעקב אבינו עשה. זה מראה לנו את הדרך, זה מראה לנו מה שראוי לעשות, אבל עדיין זה לא מייצר מצווה. אבל בתורה יש פסוק בפרשת ראה שהתורה אומרת פתוח תפתח יד חלו ואל ידבר עם לבבך בנייה למור קרב השנת השבע אתה לא תרצה להתלטט. יש הרבה מצוות תעשה ומצוות לא תעשה. גם בפרשת בהר כתוב בתורה וחי אחיך עמך. אם כן, הרבה פסוקים שמחייבים אותנו לתת צדקה, וככה כתוב בשולחן ערוך שנתינת הצדקה יש בה הרבה מצוות עשה, ואי נתינתה אדם עובר בלב. כתוב גם כן, הרבה הרבה דברים כתובים, אני מבין רק טיפ טיפונת מהדברים הכתובים. המתעלם ממנה נקרא בליעל, וכאילו עובד עבודה זרה. ומבוא הגמרא בבבא, וכאן נפסק הלכה, שכופים על הצדקה. כי אנחנו רואים ממקורות האלו, שזה גם מצווה וגם חיוב, עדיין לא מעשר. אבל לתת צדקה זה ודאי מצווה שאדם צריך לעשות אותה מעצמו, ואנחנו גם רואים שקופים על זה. זאת אומרת, הופכים אותה לחובה משפטית. מאוד קשה, צדקה. אבל אנחנו רואים בהלכה, שזה ודאי מדרבנן, שהחכמים קופים על הצדקה. אז אנחנו צריכים להבין מדוע זה ככה. מדוע מצוות צדקה כל כך חשובה שהמעלים ממנה נחשב בליעל הוא כאילו עובד עבודה זרה. למה כאילו עובד עבודה זרה?
אז זה אני פונה את השאלה הזאת אליכם, תלמידים יקרים, תסבירו לי למה האדם שלא נותן צדקה, מעלים עיניו מן הצדקה, כאילו עובד עבודה זרה. מה אתה? מה אתם אומרים? כן. הוא מאמין שמה שלו, שלו. לא סומך בהשם יתברך, שאם הוא ייתן, זה לא יהפך אותו לעני. אם כן, זה חיסרון באמונה בהשם יתברך, הסברו של אלעד. האם יש עוד הסבר? עוד פעם? כוחי ועוצם ידי. אדם חושב שהדברים הם שלו. השם הוא הנותן. אל תאמר בדברך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אלא כך תאמר, השם הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. אז איך אתה מבין שהדברים היא לא שלך, כשאתה מבין שאתה נותן חלק ממנה. נכון מאוד. יפה מאוד. אז אנחנו הבאנו פה שתת העמים, הנכסים בפיקדון אצלנו. זאת אומרת, יש מילה מאוד מעניינת בעברית. באנגלית, כשלמדתם אנגלית בבית ספר, יש מילה שנקרא בילונג, נכון? בילונג, בעברית אין פועל בילונג, שייך. יש לי שייכות לכסף הזה, הוא לא ממש שלי. זה, אם מבינים את זה, זה מסביר הרבה הלכות. זה מסביר את ההלכה שאדם שמתייאש, מותר לקחת את החפץ שלו. אבל פי שהוא לא הפקיר את זה בצורה פורמלית. למה? כי באמת זה לא שלו, זה רק רשות להשתמש בו. ככה הקדוש ברוך הוא אנחנו רואים במצוות שמיטה ביובל. למה צריכים לקיים מצוות שמיטה ביובל? והארץ לא תימכר לצמיתות, כי לי כל הארץ, כך אומר הפסוק. אם כן, זו סיבה ראשונה שהאדם שהוא לא נותן צדקה, הוא חושב שזה שלו, הוא חושב כמו באנגלית, belong, ולא כמו בעברית, שייך. ולכן הוא כאילו עובד עבודה זרה, כי לא מאמין בבעלותו של השם על העולם. ודאי שהחסד הוא יסוד כיסא השם בעולם. יש את המילים יודקי ובקי, שהוא שמו של הקדוש ברוך הוא. אלוהים זה שם משותף, אבל השם ממש זה יודקי ובקי. ויודקי ובקי זה מידת החסד, אלוקים זה מידת הדין. אם כן אתה רואה ששמו של השם היא מידת החסד. ואם כן מי שלא נותן צדקה, אז הוא לא מאמין ביודקי ובקי. בלי צדקה גם כן אין קיום לחברה. חברה לא יכולה להתקיים. זה הופך שכל אחד לעצמו. וכל אחד לעצמו זה בדיוק הסכנה של עובד עבודה זרה. עד כאן הקדמה לעניין מצוות הצדקה. עכשיו אנחנו הולכים לראות האם הדין הזה של מעשה כספים הוא מן התורה, מדרבנן או מדת חסידות. אז אני אביא לכם שהמהר"ם מרוטנבורג, מהר"ם מרוטנבורג זה אדם מאוד מאוד חשוב. הוא היה ראש כל בני הגדולה לפני הראש, היה מורו של הראש, היה אדם גדול מאוד, ישות מהר"ם, ישות את התשובות שלו, והראש מצטט אותו הרבה כמורו. הוא לא ידוע לבסוף כמו הראש שכתב ספר כל כך חשוב, אין, שבאמת אנחנו לא זזים בלעדיו, אבל הוא מורו של הראש. גם היה צדיק עצום שהוא נתפס על ידי הגויים וביקשו מהיהודים לשחררו סכום עתק. היהודים היו מוכנים לאסוף את הכספים האלה לשחרר את רבם הגדול. אבל הוא אמר, אני לא מסכים, כי אני לא רוצה שעושקים את היהודים על ידי זה שתופסים את הרבנים. והוא מת ברוטרדם, אני חושב, בבית כלא. האדם הגדול הזה, הוא כותב, מעות מעשר. האם מעות מעשר, אדם יש לו מעות מעשר, יכול לזה שימוש אחר.
אז אין לשנותם למצווה אחרת, ונראה כגוזל עניים, ששייך לעניים, ואף על פי שאינו מן התורה, אלא מנהי. כן? אז אנחנו רואים שהמרה מרוטנבורג חושב שהדבר הזה הוא מנהג. ומנהג זה פחות מדין דרבנן. כן? זה מחייב, כן? אבל זה מחייב פחות. יש באמת חתם סופר שסובר שמנהג זה מן התורה. זה כנדר. אבל לא, ודאי שלא ככה, כל הראשונים ודאי לא הבינו ככה. רובם הבינו שמנהג זה פחות מדרבנן, זה מחייב, אבל זה פחות מדרבנן. אם כן, הוא הבין שאין בזה איסור גמור, שאין בזה חובה גמורה. מן הכתוב, ראינו שהמקור שלו הוא אצל אברהם אבינו ויעקב אבינו. אבל יש שיטת התוספות. התוספות הם מביאים ספרי. הספרי מדבר על הפסוק בפרשת ראה, עשר תעשר את כל תבואת זרעך יוצא השדה שנה שנה. הכוונה שמה זה מעשר שני. אחרי שבן אדם נתן מעשר ללוי, צריך לתת מעשר ממה שנשאר, להעלות אותו לירושלים. על זה מדובר. אבל יש פה דרשה של הספרי, שאומר עשר תעשר את כל תבואת זרעך. למה כתוב כל? אומר לנו הספרי, פשט הפסוק זה מדובר בכל המעשרות. לא צריך לעשר רק תבואת זרעך, אלא כל הרווחים שיש לאדם צריך לעשר. כן, זה ודאי אסמכתא, כי הפסוק לא מדבר על מעשרות שצריכים מהתבואה שצריכים לתת לאחר, אלא מדבר על המעשר שני שאדם צריך להעלות אותו לירושלים. אבל זה דרשה של חז"ל. דרשה של חז"ל זה לא כל הפחות חיוב דרבנן. שם התוספות מביא את הסיפור, סיפור מהלב וחשוב. זה מובא בתוספות במסכת תענית. אני כבר אמרתי את הברכה. שהיה יהודי שהיה נותן מעשר, וברוך השם, היה לו ברכה. הגיע סוף ימיו, ציווה את בנו, תמשיך לתת מעשר. הבן שלו, שנה ראשונה, עשה כדרישת אביו. שנה של אחר כך, מעשר זה הרבה. למה הם צריכים כל כך הרבה עניים? ברוך השם, מקבלים מביטוח לאומי כסף. יש להם מספיק. אתן 8%. וככה לאט לאט הוא הוריד, אבל אתם יודעים מה קרה? גם התבואה שלו ירדה. התוצר שלו ירדה. ולבסוף הוא עשה 10% ממה שהיה עושה אביו. וההסבר, אמרו לו, ההסבר זה ככה. בהתחלה אתה חשבת באמת, הקדוש ברוך הוא נתן לך, ואתה הבנת שזה מהשם יתברך, נתת מעשר. הפסקת לתת מעשר, אז השם חזר, לקח את זה חזרה אליו, ונתן לך עשירית, כן? מה שלא נתת. גם מהדרשת חז"ל הזאת, אנחנו רואים עד כמה חשובה העניין הזה של מעשר, ואנחנו רואים בזה מצווה בדרבנן. לפי אני הודעתי, לפי הרמב״ם, בעיקר דעתי בעניין השולחן ערוך, אנחנו נסביר את המחלוקת עוד מעט, המעשר כספים זה מן התורה. וכדי להבין את זה, אני הבאתי לכם ירושלמי. כתוב במשנה בפרקי אבות, משנה שאנחנו אומרים כל בוקר, שהדברים שאין להם שיעור זה גמילות חסדים, אין לזה שיעור. אומרת הגמרא בירושלמי, רבי ימליאל בן נינו, ויקום מרבי מנה, שאל רבי מנה, כן, סליחה. אני לא הבאתי, אולי הבאתי בדף שנתתי לכם. זה לא כתוב פה. בדף שנתתי לכם כתוב הדבר הזה. הד דתימה בגופה, בגופו. מה שכתוב שגמילות חסדים אין לו שיעור, זה כשאדם עושה גמילות חסדים בגופו. עוזר למישהו, מלווה מישהו, לומד עם חברותה. אז אין לזה שיעור. אתה לא יכול לקמת את זה. כן? אבל אומר הירושלמי, אבל במונו יש לו שיעור. אבל במונו יש לו שיעור. ומה השיעור?
חמישית מנכסיו. ואז הגמרא, מה שהבאתי לכם אחר כך, זה מה שחשוב. הירושלמי אומר שיש שיעור, והשיעור הוא חמישית מנכסיו. ככה אומר הירושלמי. אז מה שכתוב, אין לו שיעור, זה דווקא בגמילת חסד שבגופו, שדבר שאי אפשר לקמת. אבל כסף אפשר לקמת, אפשר לספור. אני חושב שזו דעתו של הרמב״ם, שככה מובא בשולחן ערוך גם כן. ואני צריך להסביר לכם את העניין. כן. מצוות עשה, כותב הרמב״ם, ניתן צדקה לעניים, כפי מה שראוי לעני. הנה תעניק לו, במחסורו אשר יחסר לו. ככה כתוב. אם הייתה יד הנותן משגת, שנאמר פתוח תפתח את יד החלו. עכשיו, ואין יד הנותן משגת, אם אדם לא יכול לתת כל כך הרבה, נותן לו כפי השגת ידו. וכמה? עד חמישית נכסה המצווה מן המובחר, ואחד מעשרה בנכסה הבינוני, פחות מכאן אין רע. יש לומדים מכאן שגם הרמב״ם סובר שזה מידת חסידות. בגלל שהוא כותב, אחד מעשרה בנכסה הבינוני, פחות מכאן אין רע, לא שזה איסור. אבל חושב שזה לא בדיוק הכוונה. למה? כי הרמב״ם כותב, וככה השולחן ערוך כותב, סימן אחד על החשיבות לתת צדקה. וצריך לתת צדקה לפי צורך העני. מישהו יכול לתת צדקה אפילו לצורך עני אחד, אדם לא יכול לתת. בלתי אפשר. אז באו חכמים ואיוש התקינו, שאדם לא ייתן יותר מחמישית. או שייתן עשירי. בעשירי אתה מקיים את אתה לא מקיים את מצווה ממש מן התורה. כי המצווה ממש מן התורה, כמה זה? זה לפי הצורך של העני. מפורש, זה התורה. מצווה תעשה, לתן צדקה לעניים כפי מה שראוי לעני. ואנחנו לא יכולים, אז נגיד לך, תן לכל הפחות 10%. למה לא כתוב אסור לתת פחות מזה? כי באמת זה תלוי ביכולת של הבן אדם. ומה נקרא יכולת, רבותיי? יש אנשים עניים, לא עניים, אבל שאין להם הרבה, יש להם 8 ילדים בבית, משכורת של 12,000 שקל לחודש, יש תמיד אורחים אצלם בבית. יש אנשים שיש להם 25,000 והם במינוס אינסופי, לא יכולים להזמין אף אחד. זאת אומרת, יש פה משהו שתלוי בהבנה של הבן אדם. כי באמת, אם אתה עני, אתה פטור. האם אני עני או לא? כן? כן, עני, הוא חייב בצדקה לכל הפחות שלישית השקל בשנה, אבל הוא לא חייב במעשה. כותב הרמ"א, פרנסתו קודמת לפרנסת כל אדם. מפורש בשולחן ערוך, לא הבאתי את זה מהמקורות, המפורש בשולחן ערוך בדברי הרמ"א. כן? לכן הביטוי הזה. אבל למי שיש לו, זה החמישית, ודאי העשירית, זה המינימום לקיים את המצווה מן התורה לתת לפי צורך העניים. וככה נראה לי שזה בשולחן ערוך. יש פה סימן על החובה לתת צדקה, ואחר כך כמה צריך לתן, ואז כתוב את השיעורים האלה. אם כן, יש לנו כן. הרמב"ם אפשר רגע לצאת את הרמב"ם? כן. הרמב"ם אומר שבא אני ושאל, כלומר זו הייתה יוזמה של העני לבקש, אבל לא שאדם יש לו איזשהו סכום ואז הוא צריך לחלק אותו, זה הבדל שמיים וארץ. כן. אם אדם בא ומבקש די מחסור, אז אנחנו נכנסים, כמה אני צריך להביא לו. כן. אבל לא כתוב ברמב"ם שאדם יש לו נכסים ורווח, הוא צריך עכשיו לחלק אותם לעצמו. זה לא כתוב ברמב"ם. כן. אז אומר לנו הרב
מתווך טוב. לא מסכים עם מה שאני אמרתי עכשיו. לא, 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 זה בסדר. קודם כל מותר לא להסכים. שגם הרמב״ם סובר שאין חובה כזאת לתת מעשר. כי כל המצווה של צדקה, כשבן אדם בא הוא מבקש. ככה יש גם כן מסבירים את העניין של לא תעבוד אדם רעך. אני כתבתי אחד המאמרים שאחד הדברים החשובים ללכת לצבא, משום לא תעבוד אדם רעך. תקשיב עליי, מה פתאום? לא תעבוד אדם רעך, יש לך עכשיו מישהו שבסכנה, ואתה לא עוזר לו, אז אתה עובר על לא תעבוד אדם רעך. אז אותו דבר במצוות צדקה. בא מישהו ודפק לך בדלת, אתה חייב לתת לו. אבל אם הוא לא בא אליך, הוא לא מכיר אותך, לא מכיר את הכתובת שלך, כן? אז אתה לא חייב לתת, אתה לא חייב לתת. אתה לא עובר על המצוות עשה. מצוות עשה אתה עובר מתי? כשאדם מבקש ואתה דוחה אותו. כן? אני מבין את את הסברה הזו. כן? במהות אנחנו יודעים שיש פה זעקה של עניים בכל מקום. הם לא יכולים להגיע אצל כל אחד ואחד במציאות. יכול להיות שזה הסיבה של הלשון של הרמב״ם, של הלשון של הרמב״ם. אבל אנחנו יודעים שיש אנשים שצריכים, והם דופקים אלינו כל הזמן. כל הזמן אתה פותח את האינטרנט, נכון? יש זעקה. אתה כוכב יעקב, יש קופת העיר, כוכב יעקב. מבקשים כסף, כן? אז הבן אדם הוא לא בא פיזית בפניך, אבל הבקשות הן כן קיימות. כן? אז אני מסכים עם הרב שאפשר לומר כל זמן שלא דפקו אליי בדלת, כן? אני לא עברתי. אבל אני ודאי חושב שבמהות, במציאות שיש הרבה עניים, המציאות הזאת היא שהופכת שאני כן חייב לתת את את העשירית, חמישית, השיעורים האלה, ושזה מן התורה, אבל אני מבין ומקבל שאפשר לעשות את ההבחנה שאמר הרב חברתו. אבל הרב, כאילו שהוא שאל די מחסורות, כל המבקשים, אנחנו מתפקים קופת העיר, אף אחד לא מבקש די מחסורות, אבל מבקש עזרה כזאת, זה לא קיים, אבל זה המצווה מן התורה, כן? זה מצווה מן התורה מתקיימת, שאדם די מחסורו, כמו שאמרנו, שאל די מחסורו, ואם הוא לא שאל די מחסורו, אני חושב שעזרו להם מסוים. גם זה עוד שאלה, מה נקרא די מחסורו, אשר יחסר לו, אפילו הוא סוס לרכוב בפניו, רבי עקיבא עשה את זה פעם אחת, אבל גם רבי עקיבא לא עשה את זה כל יום, אין? לא עשה כל יום. זה ברור שיש קדימה לתת את החיסרון הראשוני, המהותי, שהבן אדם לא יכול להסתדר בלי זה. על זה אנחנו מדברים. לא מדברים על הבן אדם, והמציאות שלנו היום, שיש הרבה עניים, יש אנשים שבקושי יש להם מספיק מה לאכול. זה באמת מציאות, אנשים שמאוד מאוד קשה, אנשים שזוחקים אותם מה דירה שלהם, כי הם כבר לא יכולים לשלם את כן. היום במדינת ישראל המצב יותר טוב, בגלל שיש רשת מדינית כדי לעזור, כן? אבל הרבה אנשים נמצאים בין הטיפות, ואין להם, ביישוב, יש אנשים, אני ייסדתי את קופת העיר כוכב יעקב, אני באמת מקרוב יודע שבאמת יש פה אנשים שבקושי יש להם מה לאכול, ולכן יש פה מצווה לעזור. לפעמים יש לעזור לחתן בשביל החתונה שלו, שיהיה לו מיטה, שיש פה דברים יסודיים, אנחנו חייבים לעזור להם, הם אני בדבר הזה, שהם דברים שנצרכים כדי ש... לפעמים צריך לעזור למישהו לשלם לפסיכולוג, בגלל שהוא היה בטרומה.
לב פדי מחסורו אשר יחסר לו. לא נלך עד הדבר הזה, בין השיר עד הסוס לרכב עליו. זה לא שייך למציאות שלנו, שיש כבר כל כך הרבה אנשים בעוני יותר גדול מהדבר הזה, שאפשר לעשות את הכל. יפה, אני מודה לרב על ההערה הזאת המאוד חשובה. אז לסיכום, לפי הבנתי, אפשר לחלוק עליי, אבל לפי הבנתי, לפי הרמב״ם, השולחן ערוך, החיוב הוא מן התורה, אבל, וזה אני רוצה להסביר לכם. להסביר לכם משהו. כל הדבר הזה, שזה מידת חסידות, אני לא הבאתי לכם את זה. זה מובא בדברי הבח. בשולחן ערוך יורדיה סימן שלמת א', שהוא אומר שיש הבדל גדול בין מעשר של התבואה ומעשר כספים. מה ההבדל? אז עכשיו, אז הוא קורא המעשר כספים מידת חסידות. ואני מסביר את הכוונה, כי בשולחן ערוך ממש כתוב שחייבים לתת, אלא הכוונה הוא הבדל גדול שיש בין מעשר של תבואה ובין מעשר כספים. מה ההבדל? בתבואה לא נתת את העשירית ללוי, ובשנה השלישית לא נתת את העשירית לעני, התבואה שלך היא אסורה לאכול, היא תבן, היא תבן. ולא משנה אם אתה עשיר או עני, אתה חייב לתת את התרומה לכהן, מעשר ראשון ללוי. מה שאין כן במעשר כספים. במעשר כספים זה ברור שזה חובה, אבל לא חובה לכולם. לא חובה למי שידו משגת, מי שיש לו יכולת. אפשר לבקש ממי שלא יכול. אפשר, היה אפשר להיות דין כזה, אבל אין דין כזה. החכמים עשו את ההבחנה, זה מעניין, בין התבואה לעניינים של הכספים. עכשיו אני רוצה להסביר לכם את המחלוקת בין הרמב״ם מצד אחד והתוספות והמהר"ם מרוטנבורג מהצד השני. המחלוקת ביניהם היא האם יש לנו שתי מצוות. יש מצוות צדקה ומצוות מעשר. מצוות צדקה יש לו את הדין שלה. וכמו שאמר הרב חברתו לפני כן, מצוות צדקה, אם מישהו בא מבקש ממך, יש לך חובה לעזור לו. ומצוות מעשר כספים, כמו תבואה, שאתה מפחיש והלך לחפש את העני לתת לו, הישיבה, את המוסד שצריכים. את הדבר הזה, זה שני דינים. אז מה שכתוב בתורה, בפרשת ראה, זה מצוות צדקה. ומעשר כספים זה שני דינים, כמו שאומרים בישיבות, שני דינים, זה דין אחר, זה דין של מעשר כספים, והדין הזה הוא או מדרבנן, דרשה של הספרי, או מדעת חסידות. אבל הרמב״ם בשולחן ערוך, לפי הבנתי, הם סוברים שזה אותה מצווה, ככה יוצא מלושון השולחן ערוך, שמהי השיעור נתינתה, סימן קודם, שיש פה מצווה לתת צדקה, ואחר כך סימן אחר כך השיעור של מצווה צדקה. זה לא שני דינים, זה דין אחד. אתה חייב לתת צדקה, כן? כביכול יש פה עניים, יש בעולם כל הזמן, ובכל מקום יש עניים, כן? ואז אתה צריך לתת את הצדקה לפי השיעור של 20% או 10%. למעשה הרבה פוסקים כתבו שזה מנהג, לדעתי זה מנהג לעומת חיוב מעשרות שהוא מצחות לכל, כן? כן. לפי דעתי, למי שיש בידו יכולת, מעשר הוא המינימום של החיוב ואני פטור. כן, תדעו לכם, יש אומרים מעשר כספים מידת חסידות. אני יכול אפילו להגיד לכם שנראה לי שזה רוב האחרונים ככה הסבירו. הסבירו בדרכו של הרב חברתו, המצווה מן התורה זה כשמישהו מגיע אליך ומבקש.
אני חושב רוב הרב עובדיה סובר ככה, הציצל יזר סובר ככה, הרבה סוברים ככה, הרבה סוברים ככה. כן. אני חושב שהאמת של השולחן אור, כמו שכתבתי לכם כאן, שזה באמת מן התורה. כן. כן, השאלה אם זה באמת עניים, זה אני לא יודע, כן, זה פה שאלה גדולה מאוד. יש אומרים שצריך, כתוב בהלכה לתת משהו קטן, כי אתה לא יכול לבדוק אם באמת יש להם צורך או לא. אם נותנים יד, טוב, טוב ונכון. הייתי מי שאומר שלא, כי אומרים שרובם הם גנבים, כן, אני לא יודע, אני לא עשיתי, מה? מה? או משנים, כזה, סיגריות, ו... ואז... מה? זה לא ידי מחסורו, זה להפוך אותו חסר. להפוך אותו חסר, כן. מה? כן. כן. אנחנו הולכים להסביר את זה עכשיו, בדיוק. עכשיו שהבנו שיש מצווה, או מן התורה, או מדרבנן, או מידת חסידות. איך לחשב את זה? אם זה מידת חסידות, באמת אפשר לעשות כל מה שרוצים פחות או יותר. ותראו שהמפרשים הגדולים של השולחן ערוך הבינו שזה חיוב. למה? כי הם כתבו שאסור להשתמש במעשר כספים בשביל משהו אחר מ... לעניים. גם אמר רמי רוטנבורג, שאמר שזה מנהג, אמר את המעשר הזה, זה לעניים, לא למצווה אחרת. עכשיו אנחנו הולכים לראות מה שאתה אמרת פעם אחת מהקרן, אחר כך מהרווח. זה נקודה מאוד חשובה. אתה קיבלת, נגיד, ירושה או דמי כיס, ירושה 10,000 שקל, דמי כיס 200 שקל. אז עכשיו קיבלת 200 שקל. מ-200 שקל האלה צריך עכשיו לקחת 20 שקל, לתת אותו לעניים. כן? עכשיו אתה לא צריך עוד פעם, שנה הבאה, על אותם 200 שקל, אם לא הוצאת אותם, להוציא עוד פעם 18 שקל. נתת פעם אחת. עכשיו אם במקום, עם ה-180 שקל האלה שנשארים, במקום ללכת לקיוסק, לשנות סיגריות, לסחוף את הכסף, כן? או לקנות כל מיני מטעמים. אתה השקעת אותם. אתה קנית משהו, וקנית נגיד עפרונות, ומכרת אותם לתלמידי הישיבה. כל עיפרון נשאר לך שקל, מכרת בשקל וחצי, היה לך רווח 50 אגורות, כן? ובסוף יש לך רווח. גם על הרווח הזה צריך גם כן לשלם, כן? אבל לא צריך לשלם, נגיד, מכרת עפרונות ל-300 שקל, אתה לא צריך לתת 30 שקל. למה? כי העפרונות האלה שמכרת ב-300 שקל, עלו לך 200 שקל, אם כן הרווחת רק 100 שקל. וזה מה שאנחנו קוראים פעם אחת מהקרן, אחר כך השתמשת בקרן הזה לפעילויות עסקית, אתה לא צריך לתת על כל מה שאתה מרוויח, אלא על הרווח פחות ההוצאות. נתתי פה כמה דוגמה, אדם קונה סחורה ל-200,000 שקל, הוא מוכר ב-200,000 שקל. לכאורה הרוויח 100,000 שקל, צריך לתת 10,000, לא נכון. בגלל שהוא משלם משכורות ומשלם גם ארנונה, אז יש לו הוצאות, הוצאות האלה 60,000 שקל, אז הרוויח רק 40,000, אבל הוא צריך לתת רק 4,000. אדם יש לו דירה, אבל מזכיר אותה, כן? כי מזכיר אותה. הוא בעצמו הולך לגור בקרוון, זה קורה ביישוב כוכב יעקב, כן? אז מזכיר את הדירה, 3,050 שקל. אבל למה הוא יכול להזכיר את הדירה? בגלל שהוא שוכר קרוון, כן?
אז כדי להרוויח את ה-3,500, הוא צריך להוציא 1,500. אז כמה הוא הרוויח? 2,000. אז הוא מספיק שייתן 200 שקל, לא צריך לתת 350. כן, אם צריך לשלם משכנתה, ודאי. אם הוא צריך לשלם משכנתה, המשכנתה, אז הוא לא הרוויח כל כך הרבה, כן? אז המשכנתה בא, נגיד, הוא צריך לשלם עוד 1,000 שקל משכנתה, אז סך הכל, 1,000 שקל, 2,500 שקל עולה לו כדי לייצר את ה-3,500, הרוויח רק 1,000, הוא צריך לשלם רק 100. עוד פעם, לא הבנתי. אם אדם עכשיו חשב שזאת היא הלכה לתמעשר, והוא עכשיו הבין מהרב שזה חסידות, מנהל. לא, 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 אני חושב שזה חובה. אה, חובה. כן, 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 לא אתנתה. אני חושב שזה חובה. אני יודע שרוב האחרונים אומרים שזה לא חובה, דעתי שזה חובה. למי שיש לו, למי שאין לו באמת לא. אבל למי שיש לו האפשרות, זאת היא חובה גמורה, כן? אני לא מקבל את הספרה שאמר, רק אם מישהו בא לבקש, כי אנחנו נמצאים במציאות שאנחנו יודעים שמסביבנו יש אנשים שצריכים, ואסור לנו להעלים עין, אין? לעשות כאילו, אה, הם לא אמרו לי, אז זה כאילו הם לא ביקשו, כן? עכשיו ניתן דוגמה שלישית במשכורות. במשכורת בדרך כלל אין הוצאות רבות, זה לא כמו מי שעושה עסקים, אבל יש גם הוצאות. לדוגמה, הוא צריך בגדים מיוחדים לעבודה. סך הכל בשנה, 2,400 שקל, 200 שקל לחודש. וצריך ללכת ברכב לעבודה, אז זה עולה לו כסף. הוא לא מקבל החזר, הוא מקבל החזר מהבוס לפי אוטובוס, לא רוצה לנסוע באוטובוס. אז הוא נוסע ברכב, אז זה הוצאה שהוא עושה, כדי לקבל את המשכורת שלו. אם כן, צריך רק לתת, הוא לא הרוויח 8,000, רק 7,000, וצריך לתת מזה 700 שקל. בסדר? זה העיקרון, כן? אדם נגיד עובד בהייטק, מרוויח בברוטו 10,000 שקל, אבל יש שם גם את הפנסיה ואת תקופת גמל וכל מיני כן. כן, אנחנו צריכים לשלם, כי אני לא כתבתי על זה עכשיו, אבל זה מהנטו, ממה שאתה מרוויח נטו, כי המדינה כבר לוקחת לך מיסים, לקחת לך בשביל הבריאות וכל מיני דברים, אז זה לא בכיס שלך עכשיו. כשאתה תקבל את זה בפנסיה, אתה תיתן 10% ממה שאתה מקבל מהפנסיה שלך, בסדר? כן. יפה. יש רוצים להגיד, במדינת ישראל אני לא חייב בצדקה. למה? המדינה לוקחת כבר. היא לקחה כבר. אז האמת היא צריך לדעת, שמה שהמדינה לוקחת, הרוב זה בשבילנו. הרוב זה לא בשביל אחר. זה בשביל הביטחון. זה בשביל הכבישים. בשביל התחבורה. כן? זה גם בשביל, יש קצת בשביל הרווחה. זה נכון. אז היה צריך לספור. אבל היות שזה חובה לתת, אז אנחנו לא מחשיבים את זה. ככה אומר הרב, אתה יכול להגיד, אתה יודע מה, אני גם משלם מע"מ. אז כן. אז הרב משה פיינשטיין אומר, אתה יכול להוריד את המיסים הישירים. שלוקחים ממך, באמת אתה לא הרווחת אותם אף פעם. ככה אנחנו עושים, אחרת העניים לא יהיה להם כלום. יפה. עכשיו אנחנו צריכים נקודה אחרת. יש לו שתי נקודות שצריכים להבין. נקודה אחת היא ההוצאות לבני משפחה. אני מרוויח 15,000 שקל,
אבל יש לי 8 ילדים. וואי, 15 שקל 8 ילדים, וואי. אני מסתדר, ברוך השם, גם אישה מרוויח עוד 3,000-4,000, אני מסתדר. האם אני חייב במעשה כספים או פטור ממעשה כספים? יש שאלה מאוד מאוד חשובה. השאלה היא, אם מה שאני נותן לילדים שלי זה צדקה או לא. באים חלק מהפוסקים, וככה הבין השח, שהוא גדול מפרשי השולחן ערוך, ואי אפשר לזלזל בדעתו. הוא אומר בצורה מפורשת, מה שבן אדם נותן לילדים שלו, יכול לקחת מהמעשר. בקיצור, הוא פטור מלתת מעשר, כי הילדים שלו, זה עולה קצת יותר מ10%, כן? זה עולה בערך 110%, פחות יותר. משפחה גדולה אני מדבר, כן? ככה, כן? אז זו שאלה, מה המקור לזה? זה דברה מפורשת. אשכי שומרי משפט עושה צדקה בכל עת. וכי אפשר לעשות צדקה בכל עת? דרשו רבותינו שביבנה, זה הזם בניו ובנותיו כשהם קטנים. כן? שמואל מנחמני אומר, אולי זה המחלוק המגדל מאנשים אחרים, לא אנשים שלך. כן? עשה צדקה בכל עת, הם אוכלים כל הזמן, הם שותים כל הזמן, מוצאים לך כסף כל הזמן. יפה. אז ככה. יש באמת אומרים, עד גיל 6, הוא לא יכול, הוא יכול בהחלט לקחת את זה, הוא לא יכול לקחת ממעשה כספים. מגיל 6, וואי, הם גדולים, יכולים להסתדר, אין. הם יכולים ללכת לעבוד במכולת, אין, לא צריך לפרנס אותם. זה נראה נורא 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 מוזר. בא הרב משה פיינשטיין ואומר, זה היה פעם. הוא אומר דבר מאוד מאוד יפה, אני מסכים איתו להלכה, אבל לא בדרך שהוא הביא את זה. הוא הביא דבר הבא, אדם שמתחתן, אתם כולכם, חלק כבר נשואים, וכולכם בעזרת השם תתחתנו, במהרה, כן? כל אחד בזמן שלו. אז השעה, אז יהיה לכם כתובה, ואתם מתחייבים לדאוג לאישה. וכתוב בגמרא, בין הדאגה לאישה, זה לתת לה כסף, שאם מישהו דופק לדלת, היא יכולה לתת לה, לתת לו. אז אומר הרב משה פיינשטיין, אם הוא צריך לדאוג לפושטי יד שמגיעים הביתה, קל וחומר, שהוא צריך לדאוג שתוכל לזון את הילדים שלה. כן? ולכן אומר רב משה פיינשטיין, כל מה שאדם משלם לילדים שלו, לא רק עד גיל 6, עד גיל שבן אדם נשאר בדרך כלל בבית לא עצמאי, זה לא נחשב, היום לא נחשב, אי אפשר לעשות את זה ממעשר כספים. כן. אז אני רוצה להגיד לכם שאני מסכים איתו שבן אדם חייב מצד הדין, שזה לא צדקה, שחייב מצד הדין לדאוג לילדים שלו. ראיה לזה, שכתוב בשולחן ערוך, הבאתי לכם, שאדם שלא דואג לילדים שלו, אומרים שהוא יותר גרוע מעורב, רשע. וכל זה אומר את הגמרא כשאין לו, אבל אם יש לו, הולכים ולוקחים מהנכסים שלו ונותנים. זאת אומרת שזה חובה בסיסית של בן אדם לדאוג לילדים שלו. ולכן בהחלט, זה כמו שיש רש"י בפרשת ראה, שאומר אתה תיתן לך ולבניך, לביתך ולעבדך, ואחר כך כתוב ליתום ולאלמנה ולגר אשר בשעריך. אומר רש"י, אבא שלך כנגד אבא שלי. זאת אומרת, מה שאתה נותן לחיי משפחה שלך, זה שלך, זה לא צדקה. אבל כתוב בגמרא המפורש שזה צדקה. אז אני אסביר לכם את העניין. באמת, זה חובה גמורה. יש לזה נפקא מינה גדול מאוד, כשיש גירושים, כל מיני דברים כאלה. יש, זה, זה,
חובה גמורה לבן אדם לדאוג לפרנסת הילדים שלו. זה חובה גמורה. זה חובה, זה לא מצווה, זה חובה. אבל מחדשת הגמרא שאתה יכול להשתמש לזה במעשר כספים. זה החידוש. כי באמת אדם יכול לא להביא ילדים לעולם. אז הוא מרוויח 15,000 שקל לחודש, יש לו 15,000 שקל בשבילו. יכול לנסוע לאימא ליאן, לנסות שמה, לעלות שמה למעלה, לעשות ריגושים גדולים, ללכת לכל המסעדות, שאפילו שהארוחה שמה 1,000 שקל, יש דברים כאלה. נכון? יש דברים כאלה? יש דברים כאלה. 1,000 שקל למנה, יכול לעשות חיים. ללכת לים, ללכת לירח, כל מיני דברים, ברוך השם. אותו בן אדם, חבר שלו, שמרוויח אותו 15,000 שקל, אבל יש לו 8 ילדים, פלוס אישה, שרה. מה יש לו לבן אדם? 1,500 שקל. 1,500 שקל, רק האוכל. צריך לשלם את הדירה ואת הארנונה. ואת המשקפיים, כן? ואת הרופאים, ואת ה... ובלי סוף, הוצאות בלי סוף, כן? אז אין לך דבר יותר גדול מזה מלהביא משפחה גדולה בעולם. זה באמת עושה צדקה בכל עת. זה לא אומר שאתה לא חייב, אתה חייב לדאוג להם, אבל הקדוש ברוך הוא מרשיב את זה כצדקה. ובהחלט מי שיש לו משפחה מבורכת, הוא נותן יותר מ10% והוא פטור ממעשר כספים. עם כל זה צריך לתת צדקה, כמו שאנחנו צריך לתת צדקה, לא 10%, היא לא יכול לתת 10%, בלתי אפשרי, הוא צריך לדאוג לילדים שלו. אחר כך הוא ייתן, אני זוכר שהיו בחוץ לארץ, הייתי מטפל בתשלום ההורים, ואמרו שלא יכולים לשלם, אז אמרו לי, מה, אז נתנו את ההוצאות, היה 10% לצדקה. אמרתי, מה? אתם נותנים לצדקה, ואתם לא יכולים לשלם את השכר לימוד של הילדים שלכם. זה לא הגיוני. יש את החובה קודמת למצווה. אז אדם נותן, צריך תמיד לתת משהו. אי אפשר לחשוב רק על עצמך. אבל לא 10%. אין חובה של 10%. חוץ מזה, אדם שממש מרוויח יפה, זה משהו אחר. אין? אז זה כמו שהרב משה פיינשטיין כותב. הרב משה פיינשטיין כותב שבאמת לא יכולים להחשיב מה שאתה מוציא לילדים שלך, כי אתה מחויב לזה. זה כמו מיסים שאתה מחויב. אבל אני חושב שמה שהגמרא בא להגיד לנו, זה לא שזה צדוקה. זה לא צדוקה, זה מצווה עשית. וואי, כל הכבוד. נתת אוכל לילד שלך בגיל 12. הבן שלך חזר מהישיבה, ונתת לו, הכנת לו אוכל. מה זה, על הכסף האוכל הזה. וואי, מגיע לי. לא, זה נורמלי, אתה צריך לעשות את זה. אבל אתה לא צריך לתת עוד יותר אחר כך למעשר לכספים. זה מה שאני חושב. עכשיו. אם בן אדם הוא באמת מרוויח את הצדקה האלה, מפרנס את השמונה ילדים שלו, נשאר לו הוא ודאי חייב להסתכל על העתיד לבוא. הלא, זה חובה של בן אדם לחתן את הילדים שלו. ודאי שזה חובה, זה חובה בסיסית ויסודית. זה צריך להקצין כסף בצד לאט לאט. אבל צריך גם לתת לצדקה. כן? כל אדם יעשה את החשבון עם המספון שלו. איך לסדר את הדברים. כי צריך לדעת, כשנותנים צדקה, יש יותר כסף. אני אסביר לכם למה. הלא הגיוני, זה אתה יודע, זה מה שכתוב בחונונים בזאת. מה העניין? העניין, כשנותנים צדקה, יותר נזהרים על הכסף. אתם יודעים, הכסף שיש, יש אנשים שחיים מ-8,000 ומסיימים את החודש, בלי מינוס. אנשים שמרוויח מ-18,000 והם במינוס. למה? הלא איך הוא יכול? ברגע שאדם נותן צדקה, הוא מבין את הערך של הכסף.
ולא מבזבז אותו לשטויות. זה משנה את הנשמה של בן אדם. באמת, אני אומר לכם עכשיו בגיל שלכם, מי שמרוויח, לתת צדקה, אתם עובדים בין הזמנים או משהו כזה, ואתם אדם שנמצא בבית שלו. אני לא מדבר על מי שאין לו בית, זה כל החיים שלו, ופעמים גם צריך לעזור להורים שלו בחוץ לארץ, זה משהו אחר, כן? אבל אנשים שהורים דואגים להם, דואגים להם, מגיע הביתה, לא צריך לשלם להורים בגלל שאתה גר בבית, אין? ככה זה היה פעם. פעם היה שברור משהו, שהגיע לגיל 20, עדיין גר בבית של ההורים שלו, משלם להם השתתפות לשכר דירה, השתתפות להוצאות. אין? ההורים שלנו, אני חושב שמעטים שמבקשים דבר כזה, אין? זה, נכון? מעטים שמבקשים דבר כזה. אבל במציאות הזאת, שאדם צריך לדעת שאם, קודם כל צריך להתרגל. כשיהיה לכם ילדים, בעזרת השם, אתם נותנים להם דמי כיס, תחנכו אותם. שברגע שאתה מקבל כסף, אתה לוקח 10%, נותן לקופה של צדקה שבבית. זה חינוך מאוד מאוד בסיסי, מאוד מאוד יסודי. ואז עושים את זה גם אחר כך, גם כשיש ילדים. אחר כך יש תקופה שאי אפשר לתת את 10%. ההוצאות הן יותר מדי גדולות, ובכלל לא מצליחים לייחס. ואז פטורים, אבל ממשיכים לתת משהו. משהו, אין כזה דבר שלא לתת משהו, כי תמיד יש לך יותר עני ממך, אדם שיש לו יותר קשיים ממך. הבנתם רבותיי? אז אני בא להגיד לכם שלשאר צדקה כמפורש בגמרא, ורב משה פיינשטיין חובה כי נשתנו הזמנים, לפי מה שאמרתי לכם, אני חושב שזה נכון שזה חובה, אין? אלא שההלכה היא משך שאפשר להשתמש במעשר כספים, לא רק לילדים שיותר מגיל 6, גם לילדים פחות מגיל 6, כי הגמרא קוראת לזה עושה צדקה בכל עת. היה לך שאלה. כן, הרב אמר בתחילת השיעור שאם אדם יש לו משכנתה, אז הוא, מהכסף שהוא נותן למשכנתה, הוא לא צריך לנקות למעשר כספים. נכון. עכשיו, למה יעשה אדם שעוד לא קנה דירה, אבל הוא רוצה לחסוך לקנות דירה? אז מה עכשיו, הוא ישלם מעשר כספים או לא? אני חושב, אי אפשר לחייב, וכל אדם צריך לעשות את החשבון שלו. לכן כתוב אין טובה ואין רעה. אדם צריך לעשות את החשבון שלו. איך אני אגיע לדירה? עם 90% ממה שאני מרוויח, או עם 100% ממה שאני מרוויח? אתה יכול להגיד, אין לי בית, אני אני. אדם שאין לו בית הוא אני. הוא אני. למה? הוא צריך, הוא זורק כל חודש כסף שהולך לפח, שהולך לפח. ומאוד קשה. ברגע שאדם יש לו בית משלו, המציאות הכלכלית משתנית מקצה לקצה. אדם מוציא בערך 25% עד 30% ממה שהוא מרוויח למגורים. זה המון, זה המון. ולכן יש ודאי חובה לדאוג שיהיה לך דירה. עכשיו, השאלה אם אתה יכול לצמצם משהו אחר מהחיים שלך כדי לתת גם כן עניים, או אתה לא יכול. מי יודע את זה? אתה. אף אחד אחר לא. זה תלוי באמונה שלנו בשם יתברך, בקשר שלנו עם הכסף, בקשר שלנו עם מה עושים עם הכסף. תדעו, יש נשים שלא יכולים, זה בלתי אפשרי בשבילם, לא לצאת כמה פעמים בשנה לחופש או לחוץ לארץ. אתה יודע, היציאות לחוץ לארץ, אני לא ידעתי שזה כל כך הרבה, אבל אנשים מוצאים ביציאה לחוץ לארץ 20,000-30,000 שקל. לכן בארץ הבעיה הכלכלית לא הייתה כזה גדולה בקורונה. כי מה קרה? אנשים נשארו לארץ, הוצאו את הכסף שלהם, לדוגמה, לקנות חדר שינה ב-20,000 שקל. אין, אני קראתי את זה, זה מה שהיה. זאת אומרת, נראה לנו קשה, מה אני קונה את ה... ביד שנייה, כן? או באיקאה, כן? זה עולה 3,000 שקל, וזה יפה מאוד.
אבל לא ככה. זאת אומרת, צריך לדעת. יש אנשים שיש להם כסף, ולא מבינים שיש להם וצריך גם לתת. אני צריך להגיד את האמת, עם ישראל הוא באמת עם קדוש. אין לך עם שנותן צדקה כמו עם ישראל. אין כזה דבר בעולם. אין כזה דבר בעולם. תראו כמה ישיבות יש. ממה הן חיות? אין? ממה הן חיות? חלק גדול מהתקציב של כל ישיבה וישיבה זה צדקה. המבנה הזה, כן? לא משכר לימוד, לא, ממש לא, הבנתי אפשרי, כן? זה יהודים שנתנו. יש יהודים שנותנים יותר מ-10%, יותר מ-20%. תדעו לכם, עם ישראל זה עם שנותן, וגם עניים נותנים, כן? גם עניים נותנים. עכשיו, צריך לדעת שמי שאדם בזמן שמגדל ילדים, אז באמת צריך לדעת שזה עושה צדקה בכל עת, והוא פטור לתת את הסכומים האלה הגדולים. 10% זה סכומים גדולים מאוד. ואנחנו צריכים לסיים עם נקודה אחת, אחרונה. אז הרב עובדיה יוסף הוא מביא כולה. הוא לא אומר שלכתחילה צריך לסמוך עליה, אבל הוא לומד בתשובה של אבקד רוחן. אבקד רוחן, מי זה אבקד רוחן? זה הבית יוסף. יש מחלוקת אם זה תשובה של הבית יוסף או לא. ובתשובה הזאת יש סתירה. מה הסתירה? בתחילת התשובה, משמע שאדם לא יכול לנקות כל ההוצאות שלו. כן? אני מרוויח 10,000 שקל. דיברנו שאדם יכול לנקות, לנקות עם כף, כן? יכול לנחות את ההוצאות שיש לו כדי לקבל את המשכורת שלו. אבל לא אמרנו שהוא יכול לנקות גם כן את האוכל שהוא אוכל, כל מה שהוא מוציא, ממה שנשאר לשלם מעשר. אז באבקד רוחן, בהתחלה משמע שבאמת לא יכולים לנחות את כל ההוצאות האלה לפני שסופחים, ובסוף התשובה משמע שיכולים לנחות. אז אני מביא לכם את תחילת ה... וואי, זה כבר נורא מאוחר. ומה שירוויחו אין מפחישים מן הרווח, ואנשים שעושים לא טוב. רק מה שירוויחו יותר על הוצאתם מאכילה או שתייה או לבוש, שאר הדברים הצריכים לפיזור ומהמותר יפחישו. וזה אני אומר, כי אין אני יוצאים בזה ידי חובתם. בסוף התשובה הוא אומר, בכל חצי שנה יעשה חשבונו, ויראה מה שהרוויח יותר על כל מה שפיזה בדברים הצריכים לבית. אז אתה רואה, מהסוף מספיק לתת מעבר מה שצריך לבית. יש ברכי יוסף שמסביר בדוחת שסוף הדברי אבקד רוחן זה מדבר, הצורכי הבית, זאת אומרת, זה היה מה שנצחק כדי לעשות את הכסף. לא כמו שמשמע בפשוט הדברים. לכל הפחות, יש לומדים מכאן, אתה תתן 10%, נכון? הרווחת 15,000 שקל, כל מה שאתה צריך, לא להגזים, כן? לא לספור יציאה למסעדות. כן? מה שבן אדם צריך באמת, אתה צריך באמת 12,000 שקל, מ-3,000 שקל אתה נותן 10%, במקום לתת 1,500, אתה נותן 300, כן? הרבה פחות. כן? אז זה לא שהרב עובדיה פוסק ככה, אבל זה איזשהו סניף כשאדם אין לו. וכשאין לו באמת אפשר להיות פטור בכלל, כמו שאמרנו, שפרנסתו קודמת לכל אדם. אם אנחנו ממש 5:30 אנחנו צריכים לעצור, אז מעשר הוא חיוב לפי דעתי. אפשר לנקות מס הכנסה והוצאות להגיע להכנסה. אין לנקות הוצאות הבית. מותר להשתמש במעשר לגידול הילדים, יש לתת מעשר מהמלגה או מהמשכורת הצבאית אם יש יכולת, אני פטור מלתת מעשר מהמלגה או מהמשכורת הצבאית. כן? אז אתם רואים עד כמה צריך יראת שמיים אישית של כל אדם ואדם, של כל אדם ואדם כדי לעשה. ותדעו לכם, וזה אנחנו מסכמים, שהרבה מצוות זה ככה. זה ככה זה לימוד תורה, שכתוב שאדם יכול לצאת ידי חובה פרק אחד בבוקר ועד בערב, ודאי זה לא מה שהשם רוצה, אה? וככה זה במצוות תפילה,
אפשר לעשות תפילה קצרה, ואפשר לעשות תפילה נורמלית, לעשות תפילה מאוד ארוכה. וככה זה במצוות צדקה. האפשרויות, אתה, יש לך פוסקים שאומרים לך, זה בכלל מידת חסידות, זהו, אני לא צריך, אני אתן משהו, מישהו יבוא לבקש ממני. ואתה יכול להגיד, וואי וואי וואי, זה מצווה מן התורה, ואני אשתדל לתת 10% מהרווחים שלי, רק לנקות את המינימום, מה שמעיקר הדין כולם מסכימים שאפשר לנקות. אז זה נותן מקום לכל אחד ואחד למצוא את עצמו בסולם הזה של גמילות חסדים, שהיא מצווה שאין בה שיעור. רצית לשאול משהו? הלוואי שאנשים ייתנו 10%. נכון, באמת, מידה טובה 20%, מידה בינונית 10%, פחות מזה אין רע. יש אומרים, כתוב בתורה, עשר עשינו לארץ על יעקב אבינו, פעמיים מעשר. וככה זה מהתבואה, נותנים בערך 20% ממה שיש לנו. כן, כן. קצת יותר בכל. אתה בא יותר קרוב, לא הבנתי. הוא אומר במקום לתת, כסף, לתת בשווה כסף, לתת אוטו חורה. מיליון שקל, לתת אוטו ששווה 100,000. לא, זה שווה 60,000, אבל הוא היה מוכר אותו ב... אז השאלה הוא יכול לתת אוטו לביקור חיים. יש לו בזה גם אינטרס. אהה. לעשות את המחירה של הרכב, וגם כאילו זה עוזר שיהיה בסוף. לא יודע, שאלה מאוד מאוד יפה. כן? אז דוגמה, יש שואלים, אם אדם נתן צדקה, ואחר כך הוא מקבל החזר מס. האם החזר מס בשבילו, או צריך גם לתת מעשה כספים והחזר מס? זה שאלה קצת, קצת דומה. אני, אפשר להקל ואפשר להחמיר כל אחד איך הוא, איפה שהוא נמצא. הרוויח 100,000 שקל, הוא נתן באמת 60,000 שקל, אבל מי שקיבל, קיבל 100,000 שקל. אז האם זה לפי מי המקבל או לפי הנותן? לכאורה זה לפי הנותן, יכול לתת גם את האוטו ועוד 40,000 שקל, מה טוב ומה נעים. יופי, שנים את הדלק, כן? יופי, זהו רבותיי, תודה רבה.